תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים, בעזרת השם היום חלק ת', תלמודים תפשין מן ג', תפשין מן ד'. אנחנו נמצאים באות י' ב'. אנחנו דיברנו על הכך שאין אישה מתעברת מביאה ראשונה, זאת אומרת שבעלי עליון, התחתון לא יכול להתעבר שם, אלא העליון יורד למקומו, מעבר את התחתון במקומו, ואחר כך מוליד אותו. זה היה הסדר הרגיל. הנקבה, כאשר היא רוצה להוליד, או כל בחינה שרוצה להוליד את בחינת התחתון שלה, חייבת קודם לקבל את בחינת האחב שלה, שהם מאחוריים. כל זמן שהם לא שאין את המדרגה של התחתון, כל זמן שאין את הבחינת גדלות, שזה נקרא קבלת האחוריים, אז אפשר לעבר את התחתון. לכן העליון לא יכול להוליד את התחתון אם הוא לא ירד למקומו מעל עליון, קיבל את האחב שלו, קיבל הערה על האחב שלו, ואז הוא יכול לעבר את התחתון. עוד י' ב' אומר, ואומנם נפש, דהיינו כלים דאחר, נפש זו היא בחינת הגבורות. מי זה הגבורות? האור שמקבל את הנקבה בסוד אור חוזר. שאין לקבלה לאור המוחזר, אלא לאור הנקבה שאינה יכולה לקבל, ללא זכר שמושך גם בשבילה. כי בדעת הזכר יש חסדים וגבורות. מאחד יש לו את החסדים והגבורות, הרי הנקבה צריכה את הגבורות, הוא צריך את החסדים. אלא מה? שלמדנו שבחור נוטל פי שניים. אז הוא לקח גם בשבילו וגם בשבילה, ולאחר מכן הוא צריך לתת לה. אז בדעת הזכר יש את שתי ההבחנות. ואחר כך הוא נותן לנו כבר חלקיה, שם יתרד גבורות כנזכר, דיינו צד המסכים. כי אף על גב שבהיותה עדיין אחור באחור עם זיר אנפין, אין גופה נשלמת אלא על ידי הגבורות הניתנים לה מאחוריו. הגבורות זה בעצם הכלים שלה, כי כל כלי הנוקבה הם אותם כוחות של התגברות, כוחות של מסכים עם הכלים. אבל מה שנותן את ההשתוקקות זה לא רק ההשתוקקות בקדושה, הכוונה האוביות שניתנת לתחתון, זה עניין של מסכים. ואם אין את המסכים הללו, אז המסכים הללו, אז הנקבה לא יכולה לתת את השתוקקות לזיווג. לכן אומר שהזכר לוקח את הגבורות האלו במין פיקדון כדי לתת לנקבה, ואחר כך נותן את זה לנקבה. עם כל זה שהגבורות ניתנים לה מאחוריו, בהמשך נראה על ידי נסירה, אם כל זה אינה נוטל את הגבורות עצמם, אלא רק הערה שלהם, העוברת דרך מסך אחורי זעיר אנפין. מה זה מסך אחורי? אחוריים זה מדרגה יותר קטנה. אך הגבורות עצמם אינה נוטלתם רק על ידי זיווג. כי הרי האי חסדים מתפשטים בגופי, בעצמה, ויורדות האי גבורות ביסוד שלו. ונותנו בסוד זיווג לנו כבר. אז מה את זה בין זה שהיא מקבלת אותם לבין זה שהוא נותן לה אותם בסוד זיווג? היא לא נותנת את הגבורות רק כערה, אבל הוא על ידי זיווג לכאורה כן נותן לה את עיקר הגבורות. אז בואו נראה את זה למטה, באור פנימי. אנחנו צריכים לעשות את ההבדלה בין הערת הגבורות לעצמות הגבורות. עוד י' ב' נפש זו היא בחינת הגבורות. כי בדעת הזכר יש חסדים וגבורות, כי הבכור נוטל פי שניים. כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם זה סוכן. דע, כי חסדים נמוכין, פירושם שהערת חוכמה שבהם היא באור ישר ממעלה למטה. ואז החסד זה אומר התפשטות למטה. והגבורות שבמוחין,
פירושן שהערת חוכמה שבהן היא רק ממטה למעלה. אז מה זה חסדים? מה זה אומר שאדם הוא בעל חסד שהוא משפיע למטה? מה זה בעל גבורה שיכול לדחות את הדבר ולא לקבלו? אז כשאנחנו אומרים אי חסדים במוחין, התפשטות ממעלה למטה. אומרים אי גבורות במוחין, זה דווקא תחיית האור שנקרא אור חוזר. ואור נקבה, שזה נקרא אור הנפש, הוא זכור זה. אז כשאומרים נפש זו מבחינת הגבורות, למה הכוונה היא? לאור, לכוח הזה של אור חוזר שדוחה את האור. וזה אמרו נפש, היא אור הגבורות. שלומר שהנפש זה אור הנקבה, האור שלה זה, זה הכוח לדחות את האור. דיינו רק אור חוזר כאן. הוא מבאר. כי הבכור נוטל פי שניים. מה רוצה לומר לנו בזה? שהוא לוקח את הגבורות. לא רק את החסדים. פי שניים זה גם את החסדים וגם את הגבורות. דיינו זירנו שנקרא בכור כלפי הנקבה. הוא נוטל הי חסדים והי גבורות בשלמות. דיינו גם את הכוח של, של המוחין. שיש במוחין של התפשטות ממעלה למטה. וגם את הכוח של ההתגברות ממטה למעלה. שם אור ישר ואור חוזר, כנזכר לעיל. הרבי אומר, פה בהערה, כך כותב, האור שהמלכות מקבלת, לזה הוא קורא אור הנפש. היות שזה אור הנקבה, על שם זה מכונה אור חוזר, כדוגמת טעמים ונקודות שמפרש בחינת פרצוף הכתר דאג. שם מטעמים נקרא שהטעמים, לא מטעמים, שהטעמים נקרא אור ישר ורחמים. והאור שמהיר בנקודות נקרא אור חוזר ודין. האם הוא מהיר במעלה למטה? כן, אבל בדרך הסתלקות. לכן נקרא דין. משום שהאור בא בזמן התחלקות האור, הסתלקות האורות. כמו כן, שמלכות מקבלת ממטה למעלה, נקרא אור דגדלות בשם אור חוזר, עד לפה ההערה. זאת אומרת, הוא בא ולומר לנו, שמה שהיא מקבלת, שנקרא אור הנפש, זה נקרא, היא מקבלת, אבל אור חוזר. וצריכים להבין את הרעיון. כשאומרים אור חוזר, מצטייר בראש, כאילו בא אור ובום, דוחים אותו. כמו כדור שנתקע בקרקע וניתז החוצה. לא זה הרעיון. אור חוזר הרעיון שיש תענוג, רק התענוג הוא מהגבורה, מההתנגדות לקבלה. אז כאילו מתפשט תענוג ללב, רק אתה מרגיש, יש לי את הכוח לדחות את הדבר. וזה, על התענוג הזה מדובר. אומר פה עוד הערה, אפשר להיות שמלכות מוכרחת לקבל מזירנפין? בסוד שמש בשבת הצדקה לעניים, והיא בעצמה אינה יכולה להמשיך. לכן נקרא האור שלה בשם אור חוזר. כדוגמת עשר ספירות דה סוף, המכונים אור חוזר ונוקבה. היות שמלכות בעצמה אינה יכולה להמשיך, מטעם שמלכות נגנזה ברדלה, ועליה אי אפשר לעזור דיווג. לכן מקבלת ואינה משפעת לעצמה, וזה נקרא אור חוזר. בעצם הרבי נדרש פה להסביר, לזה הוא בא ונתן הערות, להראות מה הכוונה לאור חוזר. שניצא מהתמונה הזאת של הגשמית של הסתלקות האורק. זה איזשהו סוג של תענוג שמקבלים. וזה העיקר. הלאה. עוד לוקח עוד מובן מלמעלה. ואחר כך הוא נותן לנו כבר חלקה שם יתרת גבורה. מה זה אחר כך? אחרי שהוא לקח פי שניים. גם את שלו וגם את שלה. יורד למקומו, מקבל את ההערה, ונותן לה את מה שמגיע לה. כי היא אינה יכולה לקבל ממנו את הערת חוכמה מבחינת אור ישר. הנקרא יתרת החסדים. אלא רק מבחינת אור חוזר לבד. הנקרא יתרת גבורה. שהיא מבחינת נפש כנן. למה היא לא יכולה לקבל אור ישר? כי היא נגנזה ברדלה.
והיא לא יכולה לעשות זיווג על בחינתה עצמה. וזה נקרא יתרה דחסדים. אלא מה כן היא יכולה לעשות? רק אור חוזר, לבד. אני נקרא יתרה דגבורה, שהיא בחינת נפש. ותם הדבר התבהר במקומו. ומה שהרב מכנה כאן לזירנפין בשם בכור, הוא משום, הרבי אומר, הוא רוצה לתרץ מה שהרב מפרש, על כי בדעת הזכר יש חסדים וגבורות, שמשהו שנותן טעם על הנעל, וזה שאומר כי בכור נותן פי שניים. איך זה תלוי בזה? לכן מתרץ באור פנימי, שרוצה בזה להשמיע דבר צדדי. עוד פעם, מה שהרב מכנה כאן, לזירנפין בשם בכור, משום שכל המדבר כאן, הוא במבחן של הערת חוכמה, שמבין הזכר לבין הנוקבה כנ"ל. לכן הוא אומר שהוא הבכור. הוא הבכור, הוא נוטל פי שניים, והוא אומר, אני רוצה שתראה את ההבדל בין הערת הזכר להערת הנקבה. שהזכר, הטבע של הזכר, וכל עליון נקרא זכר כלפי התחתון, הטבע של הזכר הוא שהתפשט ממנו הערה לתחתון. אבל גם את ההערה של הגבורות הוא נותן לתחתון. כמו שרואים בחינוך, שכמו שנותנים לילד ודואגים לו ומזינים אותו ונותנים לו חינוך וקונים לו, יחד עם זאת, מה עוד צריכים לתת לילד? לתת לו גם גבולות. זה טוב לו? מצוין לו. זה הוא צריך לקבל מהעליון. אם הוא לא מקבל גבולות, אז הוא לא יודע לרכוש את הגבולות הללו. וזה מה שהעליון צריך לתת לתחתון. אם הוא ייתן לו רק את האור של הזכר שלו, מה הוא יכול לדאוג לו? התחתון יתפרק, הרי הכוח של התחתון הוא דווקא לייצר את הכוח האלה של ההגבלות, של הגבולות. זה עוד אותו לנקבה, כי נקבה שמקבלת בלי גבולות, היא מתפרקת. ילד שמקבל בלי גבולות, הוא מתפרק. לא עושים לו טוב, שנותנים לו רק חסדים. לכן הבורא גם מגביל אותנו. למה לא נותן לנו את הכל בלי הגבלה? אבל הנפש של האדם לא רוצה גבולות. למה היא לא רוצה גבולות? כי היא מופקרת ליצר הרע. לכן היא לא רוצה גבולות. היא רוצה לכאורה חופש, אבל החופש הזה מייצר הפקרות שהוא בא בלי גבולות. לכן צריך גבולות. אשר הגילוי הזה אינו נוהג אלא בכלים דאחוריים דזירנפין, הכוח הזה של הגבורות, של ההגבלה. דהיינו בתני שלו, מחזהו למטה. לכן את זה הוא נותן לנקבה. כבר ידעת שאחוריים דעליון מכונים בנים בכורים, כלפי כל פרצוף התחתון. מטעם המבואר לעיל, מה למדנו שם? אומר פה, בכדי לרמז לנו בדיוק באיזה בחינה שמדבר כאן, קורא אותו בשם בכור. מי זה בכור? האחפ של העליון, של המדרגה העליונה. במקרה שלנו מדובר על זירנפין. הוא רוצה לומר שהזירנפין שהוא בן הבכור, הוא מקבל פי שניים, את צד החסדים ואת צד הגבורות. רק כאן נמצאים הגבורות אצלו כדי לתת לתחתון במקום התני שלו, ולכן ממקום התני הוא נותן לנקבה, שזה נקרא אחוריים שלו. אף על גב, הלאה, מביא עוד מובא מלמעלה. אף על גב שבהיותה עדיין אחור באחור, עם זירנפין, אין גופה נשלמת, אלא על ידי הגבורות הניתנים לה מאחוריו. עד כאן המובא מלמעלה, מסביר בעל הסולם. הוא מקשה. איך אמרים לנו כאן, איך אנחנו אומרים כאן, שבביאה ראשונה, עושה לה בחינת כלי. שפירושו, מה זה כלי? השלמת גבורות. הרי אמרנו שלא מאמרים את התחתון בעלי עליון. אז מה הכוונה שעושה לגבורות? ושם אמר שבשעה שלנו כבר עודנה אחור באחור, זירנפין משלים לגופה מבחינת הגבורות, ואז עדיין אין לנו כבר ראויה לשום זיווג. ונמצא שהוא משלים הגבורות שלה בלי זיווג כלל. כי לא נקרא זיווג, הוא ביה אלא פנים בפנים. אז מה נאמר פה? נאמר פה כאילו בתמיה. כשאלה. כיצד ניתן לתת לנו כבר גבורות ללא זיווג? זו השאלה. איך אתה אומר שנותנים לה גבורות ללא זיווג? אז איך זה ניתן לה? מה התשובה? היא ניתן בקטע הבא. מה התשובה? שניתן זה הערת גבורות וזה מסר דקטנות.
בשונה מעצם הגבורות של בחינת הרחם והכלי המעלה מן, זה לא ניתן לה. שהם יכולים להינתן עצם הגבורות, דיינו, המסכים של גדלות, שזה נקרא גבורות הגדלות, רק על ידי זיווג. אבל של קטנות, זה ניתן לה בלי שצריך לעשות איתה זיווג. לכן אנחנו עושים הבדלה. כי ראינו למעלה, שאומר, אם כל זה אינה נוטלת הגבורות עצמם, רק הערה שלהם. אך הגבורות עצמם ניטלת רק על ידי זיווג. אז פה רוצה להבדיל לנו. אז הגבורות עצמם, הכוונה עצם הגבורות. מה זה עצם הגבורות? גבורות הגדלות. ומה שאמר קודם, ש... אינה נוטלת הגבורות עצמם, רק הערה, זה נקרא הערת הגבורות. מה זה הערת הגבורות? גבורות הקטנות. בואו נראה למטה. אומר, פירוש, שיש הפרש גדול בין הגבורות הקטנות ובין הגבורות הגדלות. כי ידעת שגבורות פירושן אור חוזר. אמנם אין אור חוזר, אלא מבחינת הקעת אור העליון על האוביות שבמסך. כאן עוד. ואם כך, ישנם, יש בית מובנים במילת גבורות. א', הוא מבחינת המסך והאוביות שבהם. ב', הוא מבחינת האור חוזר העולה מהם, על ידי הקעת האור ישר באוויות. אז איזה בית מובנים אנחנו רואים? יש את המסך עצמו, במילה גבוהות, יש את המסך עצמו, ויש את האור חוזר שעולה מהם. וזה שמחלק הרב בין השלמת הגבורות הנוהגות בעת קטנות הנוקבה, שפרושה השלמת המסך והאוויות המקובלה דרך אחוריים במסך דזירן בין, הוא להשלמה זו ודאי אינה צריכה זיווג, הוא נותן לה מלמעלה. שהרי פעולת הזיווג היא פעולה הפוכה מזו. למה? כי הזיווג מביא אור ולא אוביות. דיין אוביות שמקבלת בית לידה, שהרצון לקבל שנקרא אוביות, אבל הוא מבחינה ראשונה. משל כן בעיבור, לא היה לו שום אוביות, והיה מתבטא לשורש, שנקרא עובר ירחימו. לכן זה נקרא הערת גבורות, ועל זה עדיין אין לו שום אור, שלא יכול עדיין לעשות מסך על כלי קבלה. אז אין לו אור במצב הזה. מה כן יש לו? כוח להתגבר כמו קטן. אז נותנים לו מלמעלה לא אור, אלא רק איזה שהם גבולות. כמו שלקחת מוצר, יצרת לו איזה שהם גבולות למוצר הזה. כי אתה יצרת אותו. עכשיו המוצר הזה צריך לעבוד לבד, אז הוא צריך לעשות את ההגבלה. כשהוא עושה מעצמו את ההגבלה, אז הוא יכול לייצר אור של גדלות ולקבל אור של גדלות. זאת אומרת, גדול יכול לקבל אור. לכן המוחין נקראים רק אצל הגדול. קטן אין לו מוחין. מה כן יש לו? יש לו תענוג שרק מקיים אותו. אבל לא יותר מזה. בשביל זה הוא צריך הגבלות, שהעליון נותן לו את ההגבלות הללו. אבל לכן, אם אתה מנסה לכפות על בן אדם, בשביל הגדלות זה לא ילך. בשביל הקטנות זה כן ילך. אפשר לכפות על אדם, אבל רק במצב הקטנות. ואז אתה מייצר את הגבולות מלמעלה. אבל כדי לקבל מוכין דרך ההגבלות שעושים, צריך לעשות לבדו. זה אומר שהכוח לקבל הערה על ידי הגבורות, שזה נקרא מוכין, שנקבה יכולה לקבל מוכין מהתחתון, זה רק אם הגבולות האלה באות מצידה. וזה נקרא גבורות הגדלות. לכן כשאדם רוצה מוכין, אבל הוא רק קטן, שצריכים לעשות עליו גבול כל פעם מחדש, אז הוא לא יכול לקבל מוכין. אז הוא בא ומתלונן. הוא אומר, אתה עושה לה הגבלות, אני לא יכול לקבל מוכין. אני עושה לך הגבלות כי אתה לא עושה לבד. אז אני יודע שלא תקבל מוכין, אבל לפחות תהיה קיים. ככה לא תהיה קיים בכלל. ועל כן הרב מכנה אותם, הערת הגבורות ולא הגבורות עצמם. למה? מי זה הגבורות עצמם? הוא אומר, כי עצמות הגבורות פירושה,
האור חוזר בעצם שהוא כולו אור, שיכול דרך זה לקבל מוחין, שהאור חוזר הוא נבחן לחלק מן האור ישר עצמו. הרבי אומר, עיין בדף ראש נוחת, עוד חד שכתב שם שהאור חוזר הוא תולדה מאור הנדחה, שהוא אור ישר, מן הכוח הפרישה משניהם יחד, נולד אור חוזר המלביש. לכן נקרא אור בשם, לכן נקרא אור חוזר בשם אור, היות שיש חלק מבחינת אור ישר שנקרא אור הנדחה. והוא מסביר בזה למה אור חוזר יכול לקרוא הערה, שהרי הערה זה אור ישר. אז למה אתה קורא לזה אור חוזר? אומר, מכיוון שיש פה גם אור ישר, יש פה תענוג. אור ישר זה אומר תענוג. יש מוכין שאתה מקבל מזה. אומנם, העוביות והמסך שהיא נוטלת בית כתנותה, היא מבחינת הערת הגבורות, ולכן זה נקרא נוטלת, לא, בלי זיווג. ולא עצמותן כמבואה. מה שמכנה אותם בשם הערה, אחר שאין רק בחינת עוביות ומסך, הוא מטעם שאין שום משפעה מפרצוף לפרצוף, אלא בדרך הערה. כי עצם האור שאנו כבר מקבל, מקבלת מהנקב, אשר באחורי החזה דזי רמפין, נקב הכוונה מלכות, אחורי מדרגה קטנה יותר, חזה מצב הקטנות. אז מה זה שמקבלת מהנקב אשר באחורי החזה? מקבלת מהנוקבה דקטנות של זירנפין במדרגה יותר נמוכה. זה נקרא נקב ואחורי החזה. נקב מצד הנקבה של הזירנפין. מהחזה זה מצב הקטנות, דהיינו נקבה דקטנות. מאחורי הכוונה מדרגה יותר קטנה. כי הרי צריך לקבל רק על שורש, לא על בחינה א'. אז זה אומר, כי עצם מהאור שלנו כבר מקבלת מהנקב אשר באחורה זה זירנפין, הוא הבונה את האוביות ואחורה עם האמור. עברנו לעמוד תפשין מנדלת. שור סוד ואיבן השם אלוקים את הצלע כמו שנתבהר במקומו. לכן במצב הזה מה הוא נותן לה? רק הערת הגבורות. כי הוא נותן לה מסך ואוביות, אבל לא אור ממש. רק מסך ועובדיות. בגדלות, ייתן הזכר לנקבה את עצם הגבורות, שזה כלים של גדלות. אז למה לא ייתן לה את זה ישר? כי אם לא יהיה לה את ההכרח, היא לא תוכל לקבל גם את הגדלות. כמו שגילי אמר קודם. נכתב בצד הערה, של בעל הסולם. על המילים רק הערה שלהם, מה עוברת דרך המסך אחורי זירנפין. היינו, ההערה מורידה את התם עיניים לפה וממשכת האחר שעושות הגבורות. זה הערה שעוברת דרך מסך, שזה נקרא עצמות הגבורות, כמו שקרה להם הגבורות הגדלות. אבל פה עושה הפרדה בין שני מושגים, מהערת הגבורות ועצמות הגבורות. הגבורות עצמם אינה נוטלתם רק על ידי זיווג. אז מה זה הגבורות עצמם אמרנו? אנו בסוד מוחים. כי משפיע על המוחים דפנים מזיווג הפסג העליונים, הבאים להם דרך כל המדרגות. אז מה זה יהיה? השלמת כלים. דגדלות. דיינו נתינת החב. חב דכלים. ומורידים את התם העיניים שלה אל הפה, ונמצאים החב שלה מוחזרים לראש שלה ולתוך שלה, ואז נתקנים הכלים דאחוריים שלה, שהם בחינת נאי שלה, המכונים יסוד ורחם. זאת אומרת, מתי מקבלת היסוד ורחם? בהערת הגבורות או בעצמות הגבורות? בעצמות. בעצמות הגבורות היא מקבלת רחם, שזה נקרא החב. אם יש לה רחם, אז יש לה כלי המעלמן, עכשיו היא יכולה להעבר. עד אז היא לא תוכל להעבר. והאורות השייכים להם. ואז היא נשלמת מבחינת הגבורות שלה. היא מבחינת עצמותם. דהיינו לצורך הגדלות. כי אתה נעשתה ראויה לקבל בהן המן והמד. מין וכווין, דהיינו ביקוש מנשמות צדיקים, עיבור, וגם את בחינת המוחין, שזה נקרא מין דוחין.
כי אלו הגבורות הנשלמות, הן הכלי המעלמן, ובהן סוד רוחה דייב בא בעלה בביאה קדמה. זה אותו אור שנתן לה בעלה בביאה קדמה, שנתן לה בהתחלה הערת גבורות, ועכשיו נותן לה, כשיורד למקומו, את עצם הגבורות. כשנותנים מלמעלה לתחתון, אפילו למצב הקיום שלו, למצב הקטנות, אז היינו יכולים לחשוב שלא צריך גבורות. מה שנותן לעליון, זה מה שיש לו. גם זה נותנים עם הגבלה. אבל ההגבלה, שהתחתון לא צריך לעשות אותה מצד עצמו. מהעליון נותנים את זה עם הגבלה. אבל כאשר רוצים לקבל אור, וחייבת להיות הגבלה כדי לקבל אור, חייב לייצר איזושהי מסגרת לקבלה הזאת שהתחתון מעורב בה, שזה נקרא אור חוזר. אז הוא אומר, למצב הקטנות, העליון יכול לעשות אור חוזר בשביל התחתון. למצב הגדלות, התחתון צריך לעשות. לכן הוא צריך לתת לו הערת גבורות כזאת, שהתחתון יכול לבד לעשות זיווג דקה. ומזה הגבורות האלה של הגדלות, הן באות בשביל השכלול. ולכן נותנים את זה לתחתון כדי שהוא יוכל לקיים את השכלול על ידי זיווג דקה על בחינת גדלות. עוד י' ג' למעלה. והנה הפעם הראשונה אשר נזדפגו הזירן פילים נוקבה, שהוא בעת הצילותם. זה התנסירו, שנתנסרו זה מזה, דיינו, הנקבה נתנסרה מהזכר, וחזרו פנים בפנים. אז הייתה נקראת עדיין ביה ראשונה. איזה ביה ראשונה? אתה אומר לי שהוא נתן לה גדלות. הוא אומר, ביה ראשונה לנשמות הצדיקים, הכוונה. וצריך גם ביה שנייה להם, אבל זה ביה ראשונה לנשמות הצדיקים. ואותם הגבורות אשר נתן בבעלה לא נתעברה מהם, כי אז נעשה במבחינת היסוד היסוד והרחם והכלי שבה, אשר יהיו אחר כך בתוכו המים נוקבים. ואז נותן בה שם בן אחד, שם הגבורות הנזכרות. השם בן האחד הזה זה הריבוע דה הוויה דה בן. שם הבקדם שבגימטרי הריו, כמו שלמדנו באות יוד. אז זה הבן אחד שם הגבורות. ונעשה קליבה. זאת אומרת על ידי אורב סעק, שזה נקרא אבקדם, שזה נקרא ריו. שאב זה אחוריים דה שם הוויה. וקדם זה אחוריים דשם הוויה במילוי הין. יחד זה אב קדם שזה ריו. ריו זה ג' פעמים אב, זה אור הגבורה שבא ונותן את הכוחות של גדלות, את הגבורות דגדלות, עצם הגבורות לנקבה. ונעשה קליבה, ולא מסתלק מהם לעולם, עד יום מות האישה. שאז כתיב, והאם בצאת נפשה כי מתה. מי זה נפשה? המסכים של הגדלות, נכון. וזה סוד ההוא, רוחה דייב בא בעלה בזיווג הקדמה, ועל כן נבחן בהם כלי להעלאת מן. והאור שבכלי, שהוא, האור שבכלי הוא רוחה דייב בא בעלה בביאה קדמה, אשר כל המן החדשים, הנולדים ויוצאים משם, הם נותנים חלק מהאור הזה שניתן לה, בביאה קדמה. מאותו רוחה דייב לה, שנתן לה בביאה הראשונה. והיא משתמשת בו לאט לאט. ואז מביאה שתייה ואילך מתעברת בכוח אותו הכלי שמקבלת, שמקבלם בתוכו. עוד י' ג' אור פנימי. אנחנו נמצאים בעמוד תפשין ממדל, בתור א' למטה. היסוד לערב והכלי שבה אשר יהיו אחר כך בתוכו המן. כבר נתבהר זה. כי בביאה קדמה מחזיר את האחוריים של השם החפ. הוא מחזירם ממקום ביאה להשלמת העשר ספירות דנוק ודה הצילות. והן בחינות נהי
עוד פעם, סליחה. כבר נדבר על זה כי בביאה קדמה מחזיר את האחוריים שלה, שהם אחר. הוא מחזירה ממקום ביאה להשלמת עשר ספירות במקבד האצילות, שהיא הייתה בגלגלת הבעיניים, ועכשיו מחזיר לה לידי אור הפסק את כלי הגדלות שלה. ומבחינת נהי שלה, החדשים שמסגת אותה. כנל בדיבור הסמוך. עד לפה מאמר, מקבל את השלמת כלים. אז הוא אומר עוד פעם, מחזירה ממקום ביאה להשלמת עשר ספירות לנקבת האצילות. זה הנהי שלה, החדשים. כשאנחנו רואים שהיא מקבלת נהי חדשים, הכוונה היא מסכים. בקדושה לא מדברים רק על השתוקקות. כשהיא מקבלת נהי, מקבלת עם מסכים. שהמסכים שמקבלת על הנהי, זה נקרא עצמות הגבורות. זה הבחינה הבית של הגבורות. גם ידעת שבאחוריים אלו דבוקים בסוד אחים בחורים, גם בחינת הכלים דפנים דשמות צדיקים. מה זה הכלים דפנים? רוצה לומר, רשימות דגלגלת ועיניים של לשמות צדיקים. כי כן היו דבוקים זה בזה בהיותם בביאה. כי הרי בביאה האחפ של הנקבה שהיו בביאה כשהיא הייתה רק במצב של גלגלת בעיניים, אז האחפ שלה היו לא משומשים. הם היו בביאה. בביאה הם היו כמו אחים בחורים עם גלגלת בעיניים של נשמות צדיקים. אז כשבא הרב סייג מהזכר ומעלה את האחב שלה, אז עולים יחד עם האחב שלה גם גלגלת ועיניים של נשמות צדיקים. כי כן היו דבוקים זה בזה ביותם בביאה. אמנם בביאה קדמה זו, עדיין הם בלי ציור. מי זה הם? אז גלגלת ועיניים של נשמות צדיקים, אין אישה מתעברת מהם בביאה הראשונה. מה זה ביאה הראשונה? שרק נותן לה את האחב שלה. כי מבחינת העליון של נשמות צדיקים צריך להיגמר. מתחילה. דיין צריך שאנו כבר תקבל גדלות. שם כלים די אחב, שזה רחם. רק אז תוכל לצייר את הכלים לגלגלת הביניים של נשמות צדיקים, כדי לעבר אותם, כי צריכה רחם. איפה יהיו הגלגלת הביניים של נשמות צדיקים, אם אין לה רחם קודם? אלא אחר כך, דהיינו, אחר שכבר השיגה הנוקבה כל שלמותה מהביאה הקדמה, אז מצטיירים הכלים דפנים, בבחינת מן בתוך האחוריים השלמים דנוקבה, שהם האחב שלה, נקראים היסוד והרחם, והכלי המעלה מן שבה. מי זה הכלי המעלה מן שבה? האחב שבה, הרחם שבה, זה הכלי המעלה מן. וזה המורה אשר אחר כך, יהיו בתוכו המן. מי זה הכלי המעלה מן בתודעת האדם? אותה בחינה שיכולה להיות מכילה את הרעיון שצריך להיות כהירור בתוך נפש האדם. אבל יש אדם שלא יכול להכיל רעיונות כאלה. למה? כי אין לו כוח של גבורות להתנגד לרצון העצמי שלו. אז אם אדם נתון רק לעצמו, רק לצרכים המיידיים שלו, הוא לא יכול לחשוב על דברים גדולים. זה לא יכול להיות בו כעירור. הראש שלו ישר בורח לדברים אחרים. הוא לא יכול להחזיק כמו שצריך את העירור הזה. אז הכל נופל לו. הלאה, עוד מובא מלמעלה. בן, אחד שם הגבורות הנזכר נעשה הכלי שבה. כלומר, מבחינת הריבוע, כמו שלמדנו באות יוד, הריבוע דהוויה דבן. של השם הפשוט. יוד כיוו כי בריבוע יוד, יוד כי, יוד כיוו, יוד כיוו כי, בגימטריה אפ. שם הקדם, מה זה הריבוע זה הוויה דבן? הוויה דבן, יוד כיוו כי במילוי יין, בריבוע נותן את הגימטריה הקדם. יחד, זה אפ קדם. שבגימטריה ריו. למה צריך את שתיהם אבריו? כי צריך לתת גם למצב הקטנות וגם למצב הגדלות.
רוח הדיה ומעלה בזיווג הקדמה. עוד מובן מלמעלה. כי האחוריים הנשלמים, יש בהם בחינת כלי ובחינת אור. ועל כן נבחן בהם כלי להעלאת מן. והאור שבא כלי, שהוא רוח הדיה ובעלה. רוח הזה אור. רוח הדיה ובא בעלה. בביאה קדמה עברנו לעמוד תשמ"ה. אשר, סליחה, אשר כל המן החדשים הנולדים ויוצאים שם, נוטלים עמהם חלק מאותו האור. דהיינו, מהירוחה, שניתנים לתחתונים, לנשמות צדיקים לאט לאט, כשהיא גומרת את הרוחה הזאת, היא גומרת את חייה. היא לא צריכה, כמו שהיה עם רחל. אני לימד את זה בהמשך. על מה זה נקרא שרחל מתה בצאת נפשה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה הכוונה שנפש היא מבחינת הגבורות? שאלה שנייה. כיצד נשלמת הנקבה? שאלה שלישית. מה ההבדל והשווה בין הערת הגבורות ועצמות הגבורות? באיזה שלב ניתנת לנו כבר כל אחת מבחינות אלו? שאלה רביעית. מהו רוח הדיה יבא בעלה בזיווג הקדמה? עד כאן היום, תודה רבה.